אוקיי, אז ערב טוב לכולם, שוב פה בחדר המסחר של G6. אז אנחנו נעשה היום סקירה, יום חמישי, 10 למאי, סקירת אמצע יום, שעה כרגע 7:20 או 12:30 כמעט בניו יורק. סקירת אמצע היום, יום חמישי, גם יום רביעי למסחר השבוע, מה שהוא עשה בימים הראשונים של השבוע, לקראת היום האחרון של המסחר. אם אנחנו מסתכלים כרגע על גרף הוויקלי של השוק, אנחנו עם נר דוג'י, זה עוד חסר משמעות, על הנרות של הוויקלי, אני כמובן מדבר בסקירות סוף שבוע, לאו דווקא היום, יש לנו עוד יום וחצי של מסחר. השוק בסך הכל ביומיים האחרונים, ראינו את זה אסף הרבה כוח מהתחתית הזאת באזור ה-135, אם נסתכל פה בגרף 60 דקות, אז גם ביום שלישי, חצי יום ראשון של ירידות, השוק סיים בגבוה, גם אתמול פתח, אפילו שבר את הנמוך של ה-135, בווליום גבוה ומיד חזר למעלה, נעצר בגבוה של היום הקודם, היום בגאפ-אפ קטן, ירד, סגר את הגאפ, ולמעשה, אם אני מסתכל על זה בגרף שעה, ואפילו נכנס יותר פנימה לגרף 15 דקות, לזה אנחנו קוראים יום של אינסייד, השוק לא הצליח לפרוץ את הגבוה הזה כאן, באזור ה-136.80, בתחילת היום רשמנו שההתנגדות המשמעותית הבאה על פי גרף 60 דקות היא פריצה של ה-137 ואז הגעה לאזור ה-137.5, השוק לא הצליח לעשות את זה היום, הוא חוזר לתוך טווח המסחר של אתמול אחרי הצהריים, נתמך באזור ה-136, ווליום גם היום נמוך יחסית, שני ימי המסחר הקודמים, היו יכולים, אולי הווליום מסמן לנו, זה נקרא יותר קניעה כזאת בשוק, זאת אומרת, הווליום הגבוה בדרך כלל מסמן שאחרון המיואשים מחר והגיעו קונים חדשים, זה לאו דווקא מה שיקרה, אבל הרבה פעמים זה מה שמסמן לנו תחתית, יכול להיות שהשוק מצא פה איזושהי תחתית זמנית מאוד, כי אחרי השבירה של הקו מגמה העולה הארוך שהיה פה, מי שראה את סקירת סוף השבוע שעשיתי, אז בהחלט שם לב שקו הזה שהתמיכה משמש כרגע התנגדות, ומבחינת השוק יש לו הרבה עכשיו כדי להוכיח לנו שיש לו כוח. סך הכל יכול להיות שאנחנו נכנסים פה לאיזושהי תקופה שהשוק יחפש את עצמו, שם הלך להיות גדול מאוד מאזור ה-120 לאזור ה-140-135, וכרגע פשוט נע ימינה, אין לנו כיוון. זה מבחינת הראייה הכללית על השוק, אנחנו כסוחרים יומיים, ובמיוחד למי שסוחר איתנו רק גפים, זה לא כל כך מעניין אותנו, מעניין אותנו מה הבעיה שלנו לפני הפתיחה כל יום, זאת אומרת מבחינת השוק, מה אנחנו מחפשים, מניות יותר חזקות, יותר חלשות. היום שבאנו לפתיחה וראינו את האזור הזה, אני דיברתי על האזור התנגדות, אמרנו אם השוק מצליח לעבור את ה-137 עד 137.5, אז הסטאפ שלנו להיום הוא חיובי, ננסה לחפש מניות ש... באמת התבססו לפני איזושהי פריצה, מניות בגאפ-אפ, הרשימה של הגאפ-אפ הייתה ממש קטנה, היו שם שתי מניות, M&ST וטיסלה, שטיסלה עשתה משהו, אבל בהחלט הסתכלנו על אזור ה-137 כהתנגדות, שאם השוק לא יצליח לפרוץ אותו בפתיח, וזה בדיוק מה שקרה, אז הוא ילך לסגירת הגאפ עם התנגדות ב-137, זה מה שקיבלנו, לכן חיפשנו מניות שחלשות משמעותית, מהשוק. בואו נסתכל אז על הטריידים שעשינו היום בחדר ועל הגאפים שהיו לנו. אני אתמקד בארבעה גאפים, SGI, WIN, Cisco ו-QSII. זה ארבע מניות שהעליתי אותם פה ברשימת הגאפים לפני הפתיחה. SGI כרגע יורדת 26.7%, 13.5% בתוך היום. WIN יורדת כמעט 11%, 9% מהם בתוך היום, סיסקו 10%, 1.8% בתוך היום, ו-QSII יורד 5%, היא עלתה בתוך היום 4.41%. בואו נתחיל מהטרייד הראשון שאני עשיתי היום, זה היה ב-SGI, ונתחיל כמובן מגרף הדיילי. אני עובד פה על גרף שהוא עם ממוצעים 8 ו-20 אקספוננציאליים, אוקיי, אני אמשוך בעצם את הגרף הדיילי השני שיש לי עם הממוצעים הרלוונטיים שזה ה-20 וה-200 כדי שנוכל לראות קצת את התמונה יותר גדולה. SGI בא אחרי התבססות מאוד מאוד ארוכה, נר ירוק אתמול, שוק שפותח בגאפ אפ, גאפ לא גדול מדי,
כאן אזור ה-770 זאת הפתיחה, אם אני שם אותה בטיר 1, אוקיי, זאת אומרת גאפ מהדרגה הגבוהה ביותר שיש לנו. בואו ניכנס עכשיו פנימה, נעיף את הגרף הזה הצידה. שתי דקות, אני מסתכל בשתי דקות על הגרף הזה, המניה מתחילה, אחרי זה נראה מה עשתה בהמשך, מתחילה לרדת למטה, בונה איזשהו בסיס, רן קרא לטרנד תחת ל-707, אני העדפתי לחכות לעגול, כתבתי טרייד מתחת לעגול ב-7, עם סטופ 725 פחות או יותר, זה היה הכיוון של הטרייד, היא שברה את השבע, הכניסה אותי קצת מתחת, 6.96 או 6.98, משהו כזה, ומיד חזרה למעלה. אוקיי, נתתי לה לעשות את הריטסט הזה, את הניסיון לעשות שייקאוט, וניסיון לחזור לשבע. כשראיתי שהיא לא מצליחה לראות מהשבע, אמרתי להפחית פה ב-7.06, אוקיי, 7.06 להפחית חצי. רציתי לראות שבירה שלה מתחת ל-7.05, זה לא קרה, היא לא הצליחה לשבור. קפצה מעל הממוצעים, הורדנו את הסטופ ל-7.21, נרשם בחדר, כאן מעל הפריצה של ברגע שהנר הירוק הזה התחיל תבות, זאת אומרת שהיא לא צריכה לשבור את ה-7.05, אז קראתי לסגירה של הטרייד הזה כאן ב-7.05, זאת אומרת ה-G2 הזה כאן של שבירה של הבסיס לא עבד מספיק טוב, לא הביא את, את הכסף, המניה המשיכה, מי שעקב אחריה והעביר לחמש דקות אחרי 10 בבוקר, אז היה עכשיו בדיעבד כמובן שהיה פה טרייד יפה מאוד, לא יודע אם מישהו בחדר לקח את זה, אבל הנה תסתכלו. אם אתם רואים את הסטאפ הזה, זה לסטאפ הזה אנחנו קוראים G3 within the range WTR, אוקיי, זה מה שאנחנו לומדים בקורס, בתוך כל הריינג' של הפתיחה, טרייד ממוצע מעליו, נרות שרים, מי שמכיר אותי יודע שזה מה שאני חייב, נרות שרים, אפשר לעשות פה יופי של second try מתחת לנרות הצרים האלה, כאשר המניה שברה, מי שלא האמין, אוקיי, הנה תומר מהחדר לקח אותה, יפה מאוד תומר, מי שלא האמין במספיק אחרי הטרייד של הנפילה הזאת כאן בבוקר, יכול היה לחכות לשבירה, ולריטס הוא אפילו לקח מתחת לנמוך של היום, למרות שאני לא אוהב את זה, לקחת כאן מתחת לנמוך של היום, אנחנו כבר מדברים על טרייד, סטופ קצת יותר בעייתי עכשיו, אבל שימו לב איך היא עובדת יפה מאוד עם הממוצע 8 קו אדום, ממוצע 20, סטופ יכול להיות מעל ה-680 פה בפיבוט, אפשר למשוך פה מי שבפנים רבע האחרון עד הסגירה. זה הטרייד ראשון, הפסדתי בו משהו כמו 0.8, כמעט R שלם בסך הכל בטרייד הזה. למרות ההפחתה, יצאתי בסטופ קצת פחות טוב, וכמעט R שלם נמשך שם. מניה שנייה שאני ביצעתי בטרייד הייתה ווין, בואו נסתכל קודם על הדיילי של ווין. אז איפה ווין פותחת? ווין גם בא אחרי, אפשר אפילו את הגרף הזה לקחת קצת אחורה, לראות שווין מגיעה, היא פותחת פה סביב ה-11, הבעיה היחידה של הגאפ הזה בבוקר היה שהוא היה, מי שהסתכל עליו בצורה קצת יותר רחבה, הוא היה אחרי, על התמיכה הזאת פה של ה-11, התמיכות האחרונות בגרף הדיילי, אבל זה גם טיר 1 גאפ, זאת אומרת גאפ מהדרגה הגבוהה ביותר שלנו, שאפשר להיות איתו הכי אגרסיביים בבוקר, בא אחרי נר ירוק, שוק למעלה, כל מה שאנחנו אוהבים, גאפ לא גדול, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים לראות, כל הגאפים האלה שהיו אתמול, של שהשוק היה אחוז למטה, של ה-14-15 דולר במניה, זה לא גאפים שאנחנו רוצים לראות, זה לא גאפים שבדרך כלל לא נותנים את התמורה, שראה את הטרייד לפני כמה ימים ב-D&DN ואת הטרייד הזה, זה בדיוק נתן את הטרייד, כי הוא התחיל, הוא נפתח בדיוק במקום הנכון. אז זה הדיילי של ווין, אחלה דיילי שיש. בואו נסתכל על שתי דקות, היה פה טרייד מדהים בפתיחה, זה טריידים שקשה לקרוא אותם בחדר, זה או שרואים אותם או שלא, גם כאן היה פה G2 מתחת לבסיס הזה כאן ב-10.87, סטופ, גם אם הוא eye of the day הוא לא כזה נורא, אפשר לשים את הסטופ מעל נר הכניסה ב-10.95 מי שרוצה, אבל גם האזורים האלה של ה-10.87 ל-11.05, 20 סנט סטופ, המניה שברה,
והתחילה לחזור. עכשיו, זה מה שאני ראיתי, אני לא הייתי בטרייד הראשון הזה, היו היו חבר'ה בחדר שכן לקחו את זה, אנשים שעשו את הקורס ומצאו את זה מספיק טוב, אני לא הייתי בטרייד הראשון, הייתי בטרייד השני, ראיתי את ההתבססות הזאת של המניה, אהבתי שהמניה לא מצליחה לעבור מספר חצי עגול, שזה כאן, הממוצע למעלה, נוצר פה סטופ מעל ה-10.40, שהוא בעצם מעל הממוצע, היא נגעה פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, ב-10.33, זה הטרייד שנכתב בחדר, ווין מתחת ל-10.33, סטופ 10.41, סליחה, קפלתי קצת, המניה שוברת את האזורים האלה, זה הנר הדוג'י בעצם שמסמל את נר הכניסה בגרף של 5 דקות, מתחת לנר הזה של ה-10.33, זה בדיוק הסל סטאפ שאנחנו מחפשים עם הממוצע, אל תתחסו לכל הזנבות האלה, הם לא אמיתיים, המניה שוברת, שוברת, שוברת למטה, עשינו פה איזשהו בר ביי בר על השבירה ב-10, הייתה פה איזו קפיצה, מי שהיה בפנים ראה אותה מ-8.85 עד ה-10 עגול, פה לקחתי פרשיאל ב-9.93 ראשון, וסגירה, קראתי לסגירה כאן ב-9.53 של כל הטרייד, והמניה עולה ויושבת ימינה, שימו לב שהיא נראית טוב פה ב-10 דקות לשבירה מתחת ל-10, או אפילו 9.99, עם סטופ קצר של 7-8 סנטים, זה יכול לעבוד נחמד, סטופ מאוד קצר, מתחת ל-9.99, יכול להיות פה תבנית עכשיו ב-15 דקות לא רעה, נמשיך לעקוב על זה בחדר, בלי קשר. זהו, זה השני טריידים שאני לקחתי, הטרייד הזה נתן, הטרייד השני כפסד של R, הטרייד הזה נתן בין 5-6 R'ים, בסך הכל על הכסף, משהו כמו 9 סנט סטופ, רווח בסוף של 80, לקחנו את הפר של הראשון סביב ה-40 סנטים, תעשו את החישוב, זה יופי של תמורה לכסף. טרייד שני בסיסקו, אני לא עשיתי טרייד בסיסקו, סליחה, למה? אנחנו רואים את זה בדיילי, נעבע אחרי כמה מרידות, אמנם נר ירוק אתמול, אבל זה גאפ שהוא טיפה גדול, בדרך כלל אני מחכה לתבנית קצת יותר מאוחרת, סליחה למה אני מעביר פה לחמש דקות, שנראה אם הם מוצאים הנכונים. בחמש דקות בסיסקו היה אפשר לעשות טרייד מתחת לשני הנרות הצרים האלה, מי שאהב אותה או מתחת להתבססות הזאת כאן, אם תרצו לקרוא לזה קוס וידית או כל דבר אחר. שברה, עבדה יפה, לא נתנה הרבה. לא נתנה המון, סיסקו היא לא מניעה שזזה הרבה, וגם היום אחרי הדוחות, עם כל הגאפ הזה, הוא קצת גדול מדי. קצת גדול מדי בשביל לעשות את הטרייד בו. המניה הרביעית שאהבתי הייתה QSII, שדווקא לא נתנה הרבה. אהבתי אותה כי נתנה פה שלושה מרידות בווליום גבוה, נר אחד של עצירה ואז עוד פעם מרידה. בדרך כלל הנר הירוק הזה יכול לבשר טובות. שמתי אותה למעקב בפתיחה יפה, היא, כמו שאתם יכולים לראות, לא נתנה יותר מדי, היא מהר מאוד רצה למעלה בפתיחת המסחר, לא נתנה הרבה צ'אנסים להיכנס, הייתה גם מאוד תנודתית וספרדית, כן נתנה פה איזושהי תבנית של ירידה למטה מאזור ה-30-80, מי שיודע איך קוראים לזה, שהיה בקורס G-Area, אזור הזה של ה-31, ירדה מכאן עד ה-29, כמעט $2, היה אפשר לעשות בטרייד, אבל היא בסך הכל עבדה נחמד גם. אז אלה היו הגאפים שאני התמקדתי בהם היום. זה הגאפים, זה מה שאנחנו עושים פה בחדר כל יום, והנה ראיתם, היה לנו יום אחד אתמול, השוק היה באחוז למטה אתמול פתח, רשימה של גאפים הייתה מאוד בעתית למסחר, לא עשינו טריידים אתמול, כמעט עשינו טרייד אחד שהוא מפסיד ב-SGN אם אני לא טועה, וזהו, זה הימים האלה שאנחנו צריכים להפסיד R1, 2R, לא להתפתות להפסיד יותר, ואז כשיש לנו יום כמו היום, כשיש גאפים טובים, אז צריך להיכנס בכל הכוח לטריידים האלה. אוקיי, כשאין גאפים טובים פשוט לא צריך לסחור בכוח, צריך לעמוד בתוכנית שלנו כל יום, וגם אם לא סוחרים יום אחד לא יקרה שום דבר.
אז זה מה שיש לנו, שוק שלא עושה הרבה, אבל אנחנו עשינו המון היום במסחר. אם מישהו רוצה לשתף על הטרייד שלא העליתי, או לשאול שאלות על הטריידים שכן עשינו זמן. תומר שואל על התבנית בשתי דקות, אתה מדבר על התבנית הראשונה, הראשונה, הראשונה שהייתה, נכון? תשמע, זה... אחת, התבנית הזאת זה התבניות הראשונות שאנחנו מלמדים בקורס, שבירה של התבססות של שתי נרות בפתיחת היום, אפילו של הנר הראשון, אוקיי, פה היה התבססות של שתי נרות, זה אפילו עוד יותר חזק, בדרך כלל אנחנו אוהבים שהנר הזה אפילו מעלו, זה נעבוד טיפה יותר למעלה, זה היה עוד יותר טוב, הסטופו חייב להיות eye of the day במצב כזה, אוקיי, אין לך סטופ אחר, 11.05, יש לך שבירה של הנמוך, אם הגאפ שלך הוא גאפ מה שנקרא tier 1, אז אתה הולך על הטריידים האלה, אם הגאפים שלך לא מדורגים גבוה, אז אני פשוט לא מחפש בכלל את הטריידים האלה בפתיחת היום. עכשיו, הטריידים בפתיחת היום, כמו שאתה מבין, זה הרי טרייד מאוד מאוד אגרסיבי, אנחנו מדברים פה על התהוות של נר אחד, התהוות של נר שני, נר שלישי, איפה הפתיחה שלו? היא כמעט על הנמוך פה, הפתיחה שלו היא ב-10.89, זאת אומרת, גם אני מחליט אחרי הנר הזה לקרוא לטרייד, ואני צריך, אופה, ואני צריך גם לשים את הפקודה, וגם לכתוב בחדר, וגם וכו וכו וכו, אז זה כמובן הרבה יותר בעייתי לקרוא לטריידים האלה, והנה חבר'ה שעשו את הקורס, עשו את הטרייד הזה, אני לא ראיתי אותה, באותו שנייה לא עשיתי את הטרייד הזה, ראיתי את התבנית הזאת, עשיתי את הטרייד הזה, גם הוא שילם טוב היום, אבל אין ספק שלוקח פה, זאת הייתה נקודת הוספה מעולה מתחת ל-10.33. אוקיי, אורי אומר שהוא שכר הפוך בווין, הוא מתכוון פה לטרייד שנקרא קליימטיק, זאת אומרת כאשר המניה מתוחה, זה כבר טרייד הרבה יותר מתקדם. זה בדרך כלל למי שפספס את השורט, אז מחפש את ה... ומוצא מניה שהיא מאוד מאוד מתוחה כלפי מטה, איפה שאנחנו סגרנו, זה היה... יתרון טוב מאוד כדי להיכנס פנימה לטרייד ללונג, וכן, זו תנועה שהיא לא רגילה במניה של ה-ATR שלה הוא 0.15 ועושה כמעט $2, אז זה הזמן להיכנס ללונג כאשר המניה הופך להיות מה שנקרא מתוחה כלפי מטה. טריידים כאלה אנחנו נעלה בחדר לאט לאט שנתפתח כחדר גם. אוקיי, אז תודה לכולם על ההקשבה והשאלות, מה נחמד, היה בהחלט יום פורה מאוד. זהו, שיהיה לכם המשך ערב מוצלח, אנחנו נעקוב גם אחרי ווין פה עכשיו ב-15 minutes לראות מה היא עושה, ונתראה כמובן בהמשך.